לנתק את האדם מהבורא, לנתק את האדם מהתורה, לנתק את האדם מעצמו. רבותיי, אני כבר במשך שנים מנסה להמחיש לאנשים שכשאתה מתנתק מהתורה אתה מתנתק מעצמך. כשאתה מתנתק מאמונה אתה מתנתק מעצמך, אתה נהיה דיכאוני, אתה נהיה חולני, אתה נהיה בעל מרה שחורה, אתה נהיה מסכן, אתה נהיה אומלל. רבותיי, האדם העובד את השם קרחה בדרך, אדם חם, מה זה אדם חם? הוא שמח, הוא זורם, אדם שלו זורם. אדם כפו זה אדם מת, קר. יש כאלה מרוב שהם קרים אפילו לא פותחים את השיניים. מה אתה רוצה? הפה שלו לא פתוח, אוויר לא נכנס אפילו. קרח הבן אדם. אין חיות. שלא לדבר על לראות את השיניים שלו. רק הרופא שיניים רואה אותם. הוא בחיים לא. הוא לא צוחק. זה מזכיר לי שפעם סיפור שאיזה גרוזיני אחד הגיע עם כל השפה שלו עם שיני זהב, הוא הגיע לרופא שיניים. אז הוא פותח לו, תבוא תפתח את הפה, הוא בודק, אומר לו, תגיד לי, בשביל מה באת? הכל בסדר. אומר לו, באתי להתקין עזקה. כל הפה שלו שיני, הוא בא לשים הזעקה, הוא מפחד אפילו שירו את השיניים, שלא ירו את השיניים. הלו, מישהו מאיתנו רבותיי מנדב איזה חיוך ככה מדי פעם או ש... אנחנו עצובים רבותיי, הדור שלנו דור עצוב ככה. אפילו מי שעובד השם לצערנו קשה להוציא ממנו חיוך. הוא חושב שסביב צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא ככה, בפחד, באימה. כן, עבדו את השם בשמחה וגילו ברעדה. הגילו ברעדה צריך להיות כמו שהגמרא אומרת, כמו שכותב הר"ן. אבל מה זה, זה כל הזמן להיות עצוב? מה, עבדי השם חלילה הם אנשים עצובים? מה, אתם לא נהנים לשרת את המלך? מה, לא כיף לך להיות יהודי? מה, לא כיף לך להבין מה זה שלא עשה לי גוי? עד כמה שאני מבין? מה, לא כיף לך שזכית הבוקר להניח תפילין? זה לא כיף? אתה לא מבין שזה כיף, אתה יודע למה? כך הפוך, יום אחד שחלילה לא הנחת תפילין, כמה אתה עצוב, כמה זה עושה לך פה. אז למה כשזה כן קורה אתה לא שמח? רבותיי, אנחנו לא יודעים לראות מתוך הרע את הטוב, וזה אחד הבעיות שלנו. אנחנו חייבים ללמוד רבותיי ששום דבר לא מובן מאליו. קמתי הנחת תפילין בבוקר, אני צריך להיות מאושר.